הייתה לי איזה מציאה היום תוך כדי חיפושי לחידה, והם קצת העדיפו שאני אזיז את החמד מדע הזאת. קצת כועסת. מצאתי אחלה של חור, אם היא תברח או שהיא תיתן לי. איזה יופי. שמה לי ביס. איזה יפה. כל כך מאיימת שהיא מתהפכת לה על הגב. כאן אני אכניס אותה ואני אעביר אותה חזרה לתוך החור הזה. זהו, בוא נראה. נו, פנימה. ביס נפוח בקטנה, וזה מה זה שטויות. דבורה, הוכחתי את זה נראה לי. זהו, כבר לא רואים אותה יותר.